הסניף הזה הוא בעצם התגשמות של חלום אישי. החלום שלי היה שיקום סניף גם בקריית ביאליק, שאנשים שירצו להגיע אליו מהאזור של הקריות, שיהיה להם קל יותר והם יהיו זקוקים לזה, יוכלו לבוא. ואכן היום יש לנו סניף שוקק חיים, שיש בו מגוון של חוגים, מגוון אפשרויות, ואנשים באים לכאן בהמון רצון. וכמו שקוראים למקום, מקום בלב, אז אכן מה שמאפיין את הסניף שלנו כאן, זה המקום בלב. אנחנו מקיימים פעילויות למען החולים, והפעולות האלה משתפים בהם לא רק חולים שלנו בקריית ביאליק, אלא גם חולים מהסביבה, השכנים שלנו, ממוצקין, מקריית חיים, מקריית אתא וכו'. אני מתעסקת עם התפוצה של הבנות, של המבריאות, שולחת להם מיילים לגבי החוגים, לגבי הסדנאות, מלווה סדנה. יש לנו סדנת ציור, יש לנו חוכמת הגוף, שזה נשימות נכונות, יש לנו סדנת העצמה, שזה מאוד חשוב למבריאים. תקופה ארוכה ביחד, אבל אנחנו כמו משפחה שאחד מכיר את השני. וכיף לנו להיפגש כל שבוע ולבוא ולראות אחד את השני, וזה בסדר. שנהיה בריאים כולם. אמן. זה להיות בין אנשים ששמחים ומקבלים את כל הכלים להמשיך הלאה. אחר כך שאנחנו בריאים וחזקים, ולהיקלט שוב למעגל של אנשים בריאים. כשאני משתתפת בסדנאות ובחוגים, אני מרגישה שאני שיפרתי את הדימוי העצמי שלי, ושאני מאמינה בזה שאני יכולה לנצח את הסרטן, יש לי כוחות לחזור לתפקוד מלא, ובין היתר חזרתי לעבוד, שזאת ההצלחה הכי גדולה שלי. האגודה עושה פעילות ענפה לאורך כל השנה, ואנחנו מקיימים את זה אך ורק בזכות תרומות שניתנות על ידי הציבור הרחב וחוזרות אל הקהל הרחב. אנחנו לא מסובסדים על ידי פעילות ממשלתית כלשהי, וחשוב שהקהל הרחב ידע שאנחנו פועלים למענם ולמען אלה שזקוקים הכי הרבה מכולם לאור באותה תקופה. המתנדבים שלנו מקבלים הכשרה על ידי אנשי האגודה למלחמה בסרטן. אנחנו מקיימים פה תורנויות של משרד, בו אנחנו נותנים שירות למשפחות. אנחנו בקשר עם משפחות, אנחנו מתקשרים אל החולים, אנחנו יוצאים החוצה לביקור חולים בבתים שלהם. אנחנו מלווים חולים אחרי יום טיפול, אם זה בבית חולים רמב"ם, ואם זה פה טיפולי יום ביחידה האונקולוגית פה בקריית ביאליק. סניף האגודה למלחמה בסרטן בקריית ביאליק, בהובלה של סמי בניסטי ומיריה קלפנר ועוד שורה של מתנדבים מדהימים שעושים עבודת קודש ביום-יום, מתאפיין בכך חולים ומחלימים שבאים ומקבלים את הסיוע לאורך כל השנה. אין דרך חוגים, אין דרך ייעוץ, אין דרך ליווי וביקורי בית. הם עושים באמת עבודת קודש. זו הזדמנות נפלאה מבחינתי להגיד תודה. תודה לכל מי שתורם לאגודה. תודה לכל אלה שבזכות התרומות שלהם אנחנו יכולים לעשות את הפעילות הענפה שלנו כאן בסניף. כי כל מה שנעשה, נעשה בתמיכת האגודה למלחמה בסרטן ובעזרת הסיוע החשוב שלהם. תודה מעומק הלב. אני זוכרת, זה אור יומי, זה אור ימיי. שמש, הביאו שמש, עם שמיים מעונני. עוצמת את עיניי, אבל השמש היא בפנים. אור יורד בערב, שמש אור, בצהריים שמש אור, עולה בבוקר אור.